Papa Jory da Bahia. Vou te chamar. É bom, me tem. مرو ما يجنا ريشوني يتحيشوا النساء وما يجنا عنا نصر تحيش النساء أما ريشوني ما على ابنسي بنانو أنسي كيبو تخرج عزيزي حد نقول أحد ما يمغي لو شو الجوة اتمنو وزيزا بيخا ما زينيش ما زينيش سوى شو يتكلم ريشوني يقولون كلمة ريشوني موشي ربيل يتكلم ريشوني ما يمغي ما يتر قدمي شتي دورو شلوش دورو لحوار ما يجنا ראשונים להתרחש לו ניסה, מה יש נענן, זה לא מתרחש לזה. למה להם מתרחש ניסים? למה לא קורה ניסים? אם מישהו פנויה, אם בגלל שהם למדו תורה יותר, זה לא נכון, הם למדו תורה יותר. אם מישהו פנויה, בשני דרב יהודה, בזמן של רב יהודה שהיה מראשוני האמוראים, כולו תנויים לנזיקין, אבל כל מה שאנשים היו לודחים הרבה, זה נחכמים ידעו סדר נזיקין. לא ידעו סדרים אחרים, לא היו כל כך בקיאים, היו בקיאים בנושא אחד בתורה, אבל לא בקיאים בכל התורה. ואנם, אנחנו, בדור שלנו, ככה אומר רב פאפה, אנחנו בדור שלנו, מתניתן שישה סדרים, אנחנו לומדים שישה סדרים. זרעים, תארות, מועד, כל התארות, כל הזה אנחנו בקיאים בכולם. וחייו אמרתי רבי דה בעוקתין, האישה שקוראים דרג בגדרה ואמר לזכים שמשם בתפיין תיאורים אמר רבי יודרה ושמואל ככה זה נאח אומר, כשרבי דה מגיע לאיזשהו סוגיות מסוימות זה לא בשבילנו, זה רבי רב ושמואל ידעו איך ללמוד את זה, אנחנו אין לנו מושגים בזה זאת אומרת, לא היה להם ידע כמו שלנו ככה אומר רב פאפה, הידע שלנו בתורה יותר גדול ואנן כמתנינן בעוקתין כלסה מטיבתה אנחנו במסכת עוקצין, יש לנו 13 דרכים לכם במסכת עוקצין שהם לא היו בקיאים הראשונים בזה. אז אם זה תורה, לנו יש יותר תורה. אז למה להם מעשו נסים לנו? ואם הוא רב יהודה, ורב יהודה כשהיה צריך גשם, היו באים לרב יהודה, והם מתחנים, אין לנו גשם, שיהיה גשם, אז רב יהודה היה מסתער, והיה רוצה להוריד את הנעליים כדי לשבת על הרצפה. רק מוריד את הנעל? ותכף היה בגשם. עוד לא הספיק לשבת, לבכות, להתפלל. בשמיים הוא כל כך מתרגשים מהצעד הזה שלו. אז היה מוריד את הנעל, ותכף יורד גשם. והנעל, כמה צערי לנפשי, כן? הוא מצמח קצר חינה, וזה זה משגח בה. אנחנו מתפללים, צועקים, תפילות, עצרות, אף אחד לא מחכים, כאילו לא שמים לב אליו. הוא לא היה עוד להתפלל, לפני שהוא התפלל. הוא אומר, איך זה יכול להיות? אם אתם מצד תורה, אתה מבין שאתה תורה. אז הזכות של התורה שלנו יותר גדולה. אז למה, לא יכול להיות שהראשונים היו עושים דבר קל, מורידים את הנעל וכבר ירד גשם. ואנחנו מתפללים, צועקים ולא. איך יכול לענות שלנו? איך, באיזה עניין? אם זה תורה, יש לנו יותר תורה. זה מה ששואל. נכון, הוא מבין את זה, רק שואל איזה, מה הם ברמה יותר גבוהה ממנו? הוא אמר אז אביי אומר לפאפה, דע לך כמיים הראשונים, אבו כמסר נפשם על קדושת השם. הראשונים היו מוסרים את נפשם על קדושת השם. מה שלנו אין תקווה. ענן לא כמסר נפשם על קדושת השם, אנחנו לא עושים נפשם על קדושת השם. זאת אומרת, אין מסרוע, היה להם מסירות נפש. זאת אומרת, זה לא תורה. תורה אנחנו יותר גדולים מהם, אבל להם היה מסירות נפש. המסירות נפש היא דבר יותר גדול, כן? אני רוצה לתת דוגמה, מה זה נקרא מסירות נפש? מוטי, זה לא מותר, כי הוא יוצא מסירות נפש. פה כתוב מסירות נפש, בצורה אחרת. אני אומר, תראי דוגמה, מה זה נקרא מסירות נפש? אז זה אומר כמו, כי אז זה רב אדא בר אבא, רב אדא בר אבא, חזיה לאהוב כותית, הוא ראה איזשהו גויחת, דאבת לבישה קרבלת בשוקרה, אותה לבישה קרבלת, קרבלת זה בגד אדום חצוף,
كنا شي نوس نحط وشي نجي وهذا واش تبعيد هذا شي تبعيد شي راح تفوت كي ادوم بدايه قال اذا كي متبع لوش اذا تبع حتشوف اذا مش كرات اللي تبع ادوم הייתי חושב שאדום זה צבע של רחמים, כי היו קושרים בשון של זה הוריד על העץ כדי שרוקשו על הרחם. דווקא אדום זה בשון של רחמים. עכשיו מה זה לא, זה דין שיתפך אחר כך עוד יכול להשתם. להגיד אני ואני. זה מראה שהאדום לא טוב. אז מה עם קוקה קולה? רק כאילו בגד, או בגד אדום, שאסור שישה כדי איתו, או טליבנים. כן, כן, יש את זה. לובשות. כן. הולכים ככה לראות בירושלים, אני מאוד מתעצבן על זה. יש מלא כאלה. למה מתעצבן על זה? לא אמרתי לך על משהו ככה, אבל מתעצבן על זה, זה עלה. זה מרגיז אותי. זה נראה אחרת. אתה מבליץ את האישה. עד היום לא שמו לב אליך, אני יותר לכם לשאול בוער, אני מסתכל. כולם מסתכלים. שרפו. כן. עשה הפוך. כן. אז נכון שלא רואים את הפנים, כי זה הכל כזה, אבל זה מבליט אותה anyway, היא לא צריכה לבולטת. אז אני חייב עובר לי אדם, אם אני רואה אישה כזה, אני מדברת בערבית. אה, זה אבל תקר. כאילו הערבית, זה... בעיקר אמריקאית. הם באים עם כוונה טובה, כאילו, אבל זה לא נכון. זה לא דתי. לא נכון, תשמע, אנחנו ראינו את אשתו של הרב בן ציון הבא שאול, אשתו של הרב בן ציון הבא שאול, איזה מקום כאלה מוזרים, זה לא דברים בעיקר. נכון, אני מבין שזה בא ממקום טוב, פנאטי, אבל זה צריך תמיד להיות דעת תורה, לראות איך גדולי ישראל, איך צדיקים והחסידים והישרים, עם ישראל, איך נשותם מלכו. איך מלכו, הם יודעים, כן, איך זה. נכון, לא, אם יש חציבות, הולכים עליו בדרך אחרת. אז אני לא אומר, אפשר לקחת שבוע, לא שבוע, כמו צעיף כזה. זה יפה, ככה ירושה מאות ירוחות. צעיף גדול ששמע עליו, אבל הם הולכים גם במשהו צעיף. ממש, הכל מחוסר, כן, לא, לא, לא. גם אין פנים, כן. תורף, זה מפקע, נכון, עם צעיר, הוא התפקס. כן, הצעיר, זה מילה בירושלים, ככה אנשים היו יכולים, כוחות בגדים, עוד צעיף על זה. איג'אב, איג'אב. לא, אבל האיג'אב הזה, זה מצטט כל החיים. אבל קרה משהו שהוא לא בולט. אם אתה בולט, זה לא צנוע. עכשיו, זה הבגד הזה שרבד הברעה ברעה, הוא ראה את האישה הזאת, שהיא מרושה, והוא חשב שהיא יהודיה. סבר בת ישראלי. אז מה עשה? קם קרע ממנה. חתך את הבגד. קרע אותו ממנה, את הבגד הזה. מישהו רוצה לעמומה. מישהו רוצה לעמומה. מישהו רוצה לעמומה. אני רוצה להגיד שאולי זה היה בגד עליון, שהיה בגד תחתון מתחד. ככה צריך להגיד לי, בואו. אם לא הייתה צנועים, אז זה הרב, מה נשאר אחרי? אבל האמת, אם לא הייתה צנועה בבגד שהוא קרה, אז מה נשאר אחרי? לא, כן, עכשיו אני מדברת לפניכם. הוא קרה את הבגד, הוא נהייתה בדיבה. על העניין הזה שאם יש בגד שעטנש, אז אדם מפשיט אותו אפילו בכביש, אם אתה מצא בגזע, אפילו שהוא יעמום. כן? למה כל מקום שיש חילול השם, אנחנו הולכים כבוד לרב. חילול השם זה אסור. זה אסור שם. אתה לא מתבייש עליך. לא חילול השם. בערום זה לא חילול השם? חייב לפתוח את הבגן. לא, חילול השם זה לעשות משהו נגד השם. זה נגד השם, לכן צעדנו. זה אסור, אבל לא נעים לי. מה זה לא נעים לי? אין דבר. מה, להיות ערום זה לא חילול השם? להיות ערום זה לא חילול השם? אבל זה לא עבירה, זה חילול, לא, זה חילול. אז זה רק בעבירה, הרב, מסתובב ערום אתה מקבל אז זה עונש אחד, והשעטנז אתה מקבל עונש יותר חמור, אז זה אולי מסתכלים, אבל חילול השם, ערום יותר חילול השם. אני מבין, אני גם אמרתי, יש לפעמים שמשהו שהוא לא מכובד, מרשים, אבל צריך יותר מהתורה, כמו כתוב אדם זקן, או אדם מכובד רב, מצא תנגול באמצע החום. אז מה, יתפוס את תנגול, שהוא יהיה תנגול, פתום מזה, כי זה לא מכובד, שהוא ילכת תנגול עכשיו באמצע החום. אז יש כזה מושג שמותר, אבל זה בגלל שסיסטר מהתורה, והתעלמת מהם. אבל... תנגול זה? תנגול? אבל לגבי... אז
הסוגיה של דיברה, זה באמת, כן, הסוגיה דיברה על הנקודה הזאת, שזה נכון, זה, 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 לכן זה נקרא מסירות נפש. זה נקרא מסירות נפש, לא? אבל מה לעשות, אה? אמר רב יהודה אמר רב, מוצא כליים בשוק, בבגדו, פושטן. מה היא טעמה? אין חוכמה ואין תמונה ואין עצה נגד השם. כל מקום של חילול השם, אנחנו מכירים כבוד לרב. מה חילול השם שהוא אהרום? הוא עשה את השם מצווה? היית בפורטוגל, היית בים? אם אדם יהודי, אישה דתייה, אינו, או גבר יהודי שידוע כיהודי באמצע הרחוב מתפשט הרב, אני אומר לך, לא יודע מאיזה סיבה בהלכה, הרב הטוב זה חילול השם. מה חילול השם? חילול השם זה שאדם יהודי מבזה את הגלגל, עושה ביזיון. אתה יודע, יש גם מצווה, לא? לא, יש גם מצווה. לא אמרו לגמרי, לא אמרו אותו להלך. אבל לא יודע שזה בשעת הנה. לא, אבל לא... הוא אמר אפילו יישארום. יצאו אותם משתמש. הרב הוא כזה, הרב, איזה ארום הרב? הוא אומר אפילו יישארום. מה, הטסטון היה לו שעתו של הטסטון גם? כן. לגמרי ארום? זה לא גלימה, זהו. היה לו זקן ארום. כן, נצא לא היה עושה לגופיות בתחתונים. זה היה זקן ארום, אבל. השאלה הרב אם הגוי רואה שזה שעטנז ברור. איך הוא רואה? אתה תראה בתוך את הבגד. לא, אולי מתכוונים שכשאדם לובש פעם שעוד שני הוא רואה שעטנז, זה הבגד ברור. לא, אתה תראה חידוש. שמתי אותו שעטנז, רק אם יש לי בגדים את זה. אבל אם אין לי, אז אני פתור. לא, פה לא פתור. שחילו לשם, נשתה הולך נגד השם. כן. עכשיו, ללכת ערום, אני לא הולך נגד השם, אני רק אין לברירה. אמרתי, אני מבין עוד פעם שכנראה על הברירה... אבל הוא לא מתנה את זה אם יש לו בגד מתחת או לא. יש הבית דין, אדם הלך ערום ברחוב, מה הגזרה עליו? תגור אותו בבית דין, אז יש הלך ערום ברחוב. מה הגזרה? מה הגזרה שהוא נותנים לו? מה הגזרה? כלום. תראו בקד מרדות אם הוא עושה את זה, כאילו יש כאלה תנועות היום, שרצים להיות... כן, מי טו. מי טו. אם כן, הוא רצים להיות עכשיו. עשו לפי החוק. אבל שעטנז, ודאי שהוא חייב אבישה בשעטנז. זה ודאי, זה בתורה כתוב. כי זה יש שום למה... אז אנחנו מבינים שבחירת אבישה, שככה נבחן כל הזמן העמידות, כן? עדות עמו בחוק, זה לא יפה, לא מכובד, ומזה, וזה, וניתנו לו מכת מרדות, ואתה מלך בכוונה ככה. כן. ניתנו לו מכת מרדות, כעשו מדעת, יש דרך של צניעות. כן. אבל זה לא... איפה מצוות לא תעשו? לא, אני מדבר זה ממזיד וזה ממזיד. אז כאילו היה מתחבור. אז בזה שכאילו היה מתחבור, כן. לכן באמת, הפשט, הוא הוריד את הבגד הזה. אני לא יודע אם היה לה בגדים מתחת, הוא בדק אם יש להם למטה, או שהוא יודע, אולי זה היה שרק בעין העליון. זה באמת יותר קשה, כי אתה מוריד לאישה, אתה נמצא רחוב. לא שאתה עכשיו עושה לו, כי אתה מחשיב את האנשים. זה מיליון אחוז. אותי, בטוח. כן, אני מבין. כן, זה אחרת, מי שאתה אחרת. איך נראות את זה? למה? כי פה, אני צריך לבדוק את זה, אבל פה כתוב מראה, המוצא כליים בבגדו. למה קוראים בבגדו? המוצא כליים בבגד. פשוט אלפים משהו. כי אז יש לו אינטרס. זה דווקא לגבי איש. לגבי איש אין עירות, כמו אישה. כן. אז אישה, אתה תתן לה לעבור על לב אחר. אתה רוצה לדאוג ללב שלך. שלא תעבור על איסור צעד נהד, אבל אתה תכשיל אותם ותתרו אחרים אחרי עניכם. אז מה? מותר לך? וכדי לזכות עצמך להכשיל אחרים? אז מסתום, אני חושב שכתוב פה, המוצא בגדו, זה כתוב דווקא כלפי איש. כן? זה לא כלפי אישה. כי אישה היא תכשיל החיים, אז מה עשינו? אז אתה רוצה לנצל מילה ונותן...